שידור חי, מצלם את דרכתי קופץ לשחוט. קבלו, כזה דבר לא ראיתם בעולם. אני הולכת לשבור שיא עולמי, אני עושה את זה! וואו! הנה היא שם שוחה. רגע, איפה היא? הנה היא! הנה היא שוחה אלינו. נו קאט, איך הייתה הרגשה? תשתפי אותנו. היה קשה? את שברת שיא עולמי, את מודעת לזה? טוב, כאן הייתה לין, פה בגול אחד זה עוד גול. אתם רואים, יש פה ילדים עוד. חרצי! שמואל! זה היה בשבילך, אנחנו מחכות לך שתחזור. שמואל, באתי, עושים לך פעם. כן, אנחנו מחכות לך ואנחנו נראה לך איזה שתחזור. הנה, אפילו הם אוהבות אותך. כולם אוהבים אותך. כולם. תגידי, אני אוהבת את שמואל. היא מתביישת, איזה חמודה. טוב, זהו, ביי. תביא אותי. אוקיי, מחר.